ברכו דרכה כבבת שומרים, ברכים את ההרים, רחמי צדקתך תמיד גומלם. אלפים, בהם גם שרים, יושב ראש הכנסת ורבנים, ליוו היום בדרכו האחרונה את צרל ישראל יודקין מכפר חבד, שנהרג אתמול מיריץ עליו בקרב בעזה. סחבתי את האזון, את האלונקה שלך למסוק, והפנים שלך היו כל כך מרגיעות. היית שלב, היית רגוע, כשכולם מסביבך לא. נתתי את התחושה ולכולנו שאתה תצא מזה. הייתי בטוח שתצא מזה, אחי. אבל לא חזרת. ישראל בן 23 בנופלו היה סמך מפי, אהוב ונערץ בגדוד נצח יהודה בחטיבת כפיר. ראשון תמיד למשימה, אמיץ. כמה שעות לפני שנהרג עוד הספיק לחלץ פצועים מתקרית אחרת. ילד יפה, תואר חכם, שקט, חדור מוטיבציה. אוהב אדם, אוהב החיים. מפקד אהוב על פקודיו ומפקדיו. הלך ראשון וחזר אחרון. מלח הארץ. אביו של ישראל, הרב טוביה יודקין, שב היום מארצות הברית אחרי שישב שבעה על אביו. שמונה אחים לישראל, ארבעה מהם משרתים כעת בצה"ל. 7 אוקטובר תפס את כולנו, את עם ישראל, בתוכה המשפחה שלנו, משפחת יודקין. ארבעה אחים שנרתמו להגן על המולדת. משפחה שבשישי לאוקטובר הייתה משפחה של חרדים, משתמטים, גוזלת את כספי המדינה, ועוד שלל ביטויים מבזים שלא המקום ולא הזמן מכבדים את פירוטם. אנחנו לא ניתן למי שלמעלה לפרק ולהפריד בינינו. אף אחד לא יותר לא יתיר את דמנו. כמשפחה, כחרדים, כעובדים, כאוהבי משרתי העם והארץ. בבית העלמין בסלעית, ובאחר הצהריים למנוחות, רס"ר במיל גדעון חי דירור מתל אביב, לוחם ביחידת יהלום שנהרג אתמול מפיצוץ מטען בבית חנון. אלטרואיסט, הוא פשוט שם את האחר, את החבר, את המדינה, את כולם לפניו. והוא שילם הזה מחיר כבד. גדעון, בן 33 בנופלו, ביום יום היה עורך דין, לפני 3 שנים התחתן. אשתו כרגע בחודש השישי להריונה. ביום ראשון השבוע הוא נכנס בפעם השלישית לעזה, ועסק בפעילות המסובכת והקשה של סילוק פצצות. כל פעם שאתה נכנס לפעולה, אתה יודע שזה יכול להיות את הרגע האחרון שלך בחיים. זה ממולכד, לא ממולכד. יש פצצה מתחת לגופה, אין פצצה מתחת לגופה. זה אומץ מטורף. אחרי השירות הסדיר הדריך גדעון במכינה שהכשירה נוער עבריין לשירות קרבי. מנהל המכינה שאיתו היה גדעון בקשר כתב לו בינואר על העצב הגדול כשלוחמים נופלים במלחמה. התשובה של גדעון, אומר אביו, מלמדת איזה אדם הוא היה. הדבר היחיד שאני יכול לשלוט עליו זו המקצועיות, הערכיות והנחישות שלי. ובסוף הוא כותב, והמוכנות לשלם מחיר. זה מצמרר. לבית העלמין ברעננה הגיעו רבים להיפרד מסמל ראשון אליהו חיים אמסלם, לוחם בגדוד נצח יהודה שנהרג אתמול בקרב בעזה. אליהו עלה לישראל עם משפחתו מצרפת בשנת 2015. חבריו מספרים על נער שאהב ללמוד תורה, לטייל בארץ, והחלום הגדול שלו היה להיות חייל קרבי. הוא הניח הורים, אח ואחות. הנה הוא כאן באחת ההפוגות מהלחימה בעזה. יא